בתאריך 15 באוקטובר 2024 התפרסמה בוויינט כתבה בנושא יוקר המחיה שהתמקדה במיוחד במוצרים חקלאיים. בכתבה פורסם ראיון עם רמי לוי, הבעלים של רשת סופרמרקטים, שהתייחס לסוגיות המחירים, החקלאות והיבוא. לוי קרא לחיזוק החקלאות הישראלית תוך תמיכה בפתיחת השוק ליבוא וטען שהצרכן הוא זה הנושא בנטל העליות הגבוהות. הוא הדגיש את החוסר התמיכה הממשלתית בחקלאים, תוך קריאה ברורה למדינת להסייע בהורדת תשומות הייצור ועליות הגידול. תגובת יושב ראש מגדלי הבננות, אייל עובדיה, הייתה נחרצת. הוא הזהיר מפני השלכות הרסניות של יבוא על החקלאות המקומית. אנחנו חושבים שיש צורך דחוף בתמיכה ממשלתית משמעותית לחקלאים. אליה למצוא את האיזון שיאפשר לחקלאים להתקיים ולספק מזון איכותי, לציבור לקנות אותם במחירים סבירים, ולצמצם יבוא ממדינות אחרות. שתפו את הסרטון וכתבו מה דעתכם.